היום הזה היה בסימן הגשם ואיתו גם ההצפות השונות. צופים רבים פונים אלינו ומספרים שהם סובלים מליקויי בנייה, בעיקר כשהחורף מגיע ואיתו הגשם. מיד נספר לכם כיצד תוכלו למנוע לעצמכם הוצאות רבות והרבה עוגמת נפש, אבל עוד קודם, הנה תזכורת קצרה. אנו נאלצים לחוות את הגשם הראשון בהצפה נוראית, ללא מעליות, חשמל והמון המון נזקים שנגרמים לנו ולדירות שלנו. חמש לפנות בוקר, להתעורר מהזקות של בניין. אנחנו קנינו בית חדש ותראים עלינו כל הבלגן וכל ההצפה של המים. אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה, כבר אתמול בלילה וגם עכשיו אנחנו כבר פעמיים עם הצרכות רציניות, יש לנו ילדים, יש לנו תחולה של הכל, כל הבית מוצף. אני רוצה שיראו את ההצפה שלהם פה. בעניין של דירות, יש תקופת בדק. יודעים שנמסרים דירות ונמסרות דירות עם ליקויים. מהנדס הבנייה המומחה, שמיד תראו, אחד היחידים, צריך לומר, שהסכים לצאת נגד הקבלנים, לסכן את הפרנסה שלו ולספר לכם איך תוכלו להגן על עצמכם. ולדיסלף סבוטין, ערב טוב. ערב טוב, סיוון. קודם כל, מתוקף תפקידך, אתה נתקל בלא מעט ליקויי בנייה בישראל, כמעט כל בית שנים ליקויי בנייה, אתה אומר לנו, זה המצב, כאן באמת. אנחנו חיים? נכון. זה דבר נפוץ בארץ, יש מספר קבלנים ש... בוא נגיד ככה, בלשון מעטה, בונים לא בדיוק לפי התקנים ולא בדיוק לפי כללי מקצוע. ואז אנשים צורכים אותנו להוציא חוות דעת. הם עושים את זה, אגב, במודע, מתוך רצון לחסוך כסף, יודעים שיהיו ליקויים, אבל זה שווה להם, מה שנקרא? אני חושב שכן. קודם כל, נגיד, חוסכים בפיקוח. זה מה ששמעתי, זה מה שראיתי. חוסכים בפיקוח על ידי אנשים, באמת אנשי מקצוע. טיב של הריצוף, אחר כך טיב של חיפוי קירות, טיח, אלומיניום, אינסטלציה. איזה טיפים יש לך לצופים? זאת אומרת, איך נדע לשמור על עצמנו, להגן על עצמנו כדי לא ליפול בפח עם קבלנים, עם ליקויי בנייה? כי אחר כך אין כתובת, אנשים מוצאים את עצמם. אם אתם קונים על הנייר, יש מספר טיפים. לדוגמה, לא לקנות דירה מתחת לפנטהאוס, מתחת למרפסת, ולא, נגיד, לא לקנות דירה שפונה לכיוון דרום-מערב, שבעצם רוב הגשמים מגיעים מדרום-מערב בארץ. זה ככה טיפ לאלו שקונים על הנייר. ובתוך הבנייה, כמובן, להתעקש להכניס בדק בית לפני מסירת הדירה. שבעצם קבלנים לא כל כך מרוצים מזה ומנסים להימנע מזה, שאסור לו להכניס מהנדס ניטרלי, אם בן אדם רוצה, אסור לא להכניס אותו לנכס ולבדוק לפני מסירת הדירה, שזה בעצם כן. מה שקורה. כרגע, אגב, ברוב הפרויקטים לא מאפשרים את זה, נכון? לא מאפשרים להכניס מהנדס פנימה מטעם הדיירים. בדיוק. יש מספר גדול של קבלנים שמנסים להימנע, אפילו בעזרת עורכי דין שלהם, לא להכניס. אמנם שלא קיים חוק כזה ולא קיים פסק דין כזה, הפוך, ההפך. קיימים כבר פסקי דין שכן פסקו, שכן אפשר להכניס מהנדס. אז ממש להכניס את זה, אתה אומר, לשלב החוזה לפני קניית הדירה, זה יחסוך המון כאב ראש, לזכור את זה. יש ביטוי פשוט בארץ שברגע שבן אדם חותם על קבלת הדירה, זאת אומרת, זה נפוץ, כולם יודעים את זה, שבוא נגיד ככה, לקבלן אחרי חתימת הדירה לא כל כך מעניין אותו כבר בקבדנות לעלות על הדברים ולהתעסק איתם עם ליקויים בנכס המסוים. בלשון המעטה, אנחנו מאוד מודים לך שהגעת ושוחחת איתנו למרות הכל. בבקשה, ערב נעים. אז הנה דוגמה אחת מיני רבות שמגיעות אלינו. שימו לב לסיפור של משפחת שטיין, למה אי אפשר למצוא אחר כך, הוא קשה מאוד יותר נכון, את הקבלן. היי סיוון, ערב טוב. אני גרה בדימונה, רציתי לשתף אותך מה קרה לנו בשישי האחרון. במהלך הלילה הפחדנו ברעשים ופיצוצים חזקים, ובשבת בבוקר כבר היה דליפות רציניות של מים באזור המנורות, שכמובן היו דלוקות וקרובות למעלית. התקנו מחשמל לכמה יממות, ונותרנו ללא מעלית למשך יום שלם.
מיותר לציין שהמים הגיעו לגובה של 30 סנטימטר ולא נהננו לעזרה מחברת ההחזקה שיש לנו בבניין ומהקבלן. פנינו להם עשרות פעמים, אך שום דבר לא עזר ונותרנו עם ליקויים רציניים באזור הקירות ורטיבות והמון בלגן. אני אשמח לעזרתך כי נותרנו ללא מענה מאף גורם. אוקיי, אז אנחנו פנינו לחברת הניהול של המבנה הזה, הם הכתובת, הם אמרו שביום שישי התקבלה הודעה על הדליפה, הם פעלו, הם שלחו איש החזקה ושרברב, כתוצאה מכך, כתוצאה ממאגר מים שנחבל שם, הוצף חדר המכונות, משם חדר המים, כל הטיפול נעשה בשיתוף עם מפקח בנייה מחברת רג'ואן. נמשיך ונעקוב, אבל תזכרו את הטיפים של המהנדס.